כן. אחד הרעיונות ששמעתי ממך, איך למצוא את ה... למצוא מאפיינים של המהות בצורה. נכון. המאפיינים של השאלה, מה שרציתי לשאול בזה, האם הכוונה היא, הכוונה היא שאני, כאילו זה על דרך השלילה בצורה, כלומר אני לא יכול, אני לא יכול להגיד שהצורה היא לא מהות, אז ממילא אני רואה את התכונות של המהות בצורה, או שזה על דרך החיוב. עוד פעם. מההתחלה. קודם כל, אני אמרתי פעם שבן אדם צריך לא להבדיל בין מהות לצורה. מה זה אומר לא להבדיל בין מהות לצורה? זה אומר שכל מה שהוא יודע לגבי המהות, שידע לגבי הצורה, כל מה שיודע לגבי הצורה, שידע לגבי המהות. נכון. ניתן דוגמה. מה נתחיל בדוגמה? לדוגמה. מה? אני אתן עכשיו דוגמה, אני חכה. לדוגמה. יש לנו צורה, מה זה צורה? כיסא זה צורה. יש לנו מהות, מה זה מהות? מהות זה כל המציאות. כל מה שנכון לגבי כל המציאות, נכון לגבי הכיסא. לדוגמה, המציאות קיימת כל הזמן? כן, גם הכיסא קיים כל הזמן. במוחלט. המציאות ממלאת את הכל? כן, גם הכיסא הזה ממלאת הכל. המציאות, יש משהו יותר גדול ממנה? לא, גם הכיסא הזה אין משהו יותר גדול ממנה. המציאות ממלאת את הזמן והמקום? כן, גם הכיסא הזה ממלא את הזמן במקום. המציאות היא קיימת בלי לתלויה בזמן במקום. המציאות המוחלטת, כן, אז גם הכיסא הזה, קיומו כפי שהוא, לא המהות שלו. קיומו עצמו של הכיסא הזה לא תלוי בזמן במקום. לא המהות שלו לא תלויה, הוא לא תלוי. זה נקרא התכונות של המהות להלביש על הצורה. עכשיו הפוך. מה נכון לגבי הצורה? שהצורה הזאת לא יכולה להתקיים בלי זמן במקום, נכון? גם המהות לא יכולה בזמן במקום. המהות, לא הצורות שלה. הכיסא הזה הוא לא ממלא את הכל, גם המהות לא ממלא את הכל. בדיוק ההפכים, בקיצור, זה נקרא לקחת התכונות של המהות להביא של הצורה, צורה למהות, ואני אתן עוד דוגמה, לדוגמה. אתה נגיד מאוד רוצה משהו מסוים, ואתה חושב שזה משנה. ואתה מבין שבמהות זה לא משנה. אתה צריך שמבחינתך, כמו שזה משנה לך כאילו ה... אתה צריך לא לראות הבדל בין הפנימי לחיצוני, להגיע למצב שבינתך במהות זה משנה לך, כמו שבחיצוני זה משנה לך, ושבצורה זה לא משנה לך, כמו שבמהות זה לא משנה לך. עוד פעם, שאפילו במהות שלך זה משנה לך, מצד שני שאפילו בצורה זה לא משנה לך. שכשאתה תשאל את עצמך, האם אני רוצה להיות בריא, התשובה תהיה, לא רק שבמהות של הרצון שלי אני לא רוצה כלום, אלא אפילו בפועל אני לא רוצה כלום, ובו זמנית תהיה תשובה שאומרת, לא רק שאני רוצה להיות בריא, אלא במהות של הקיום שלי אני רוצה להיות בריא. זה נקרא, כל מה שנכון לגבי הצורה לשים על המהות, כל מה שנכון לגבי המהות לשים על הצורה. שזה בעצם מה שאתה בטוח בשני דברים הפוכים. הלאה, אוקיי, ואז אתה יוצא מהשכל. הלאה, אז מה השאלה? השאלה שאני מתבונן על צורה, כאילו, אני מבונן על צורה ואני מחפש את התכונה של מהות בצורה. אתה לא יכול בדיוק למצוא את התכונות האלה בשכל. בשכל אין אפשרות. וזה מאוד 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 קשה. עד בלתי אפשרי למצוא את התכונות של המהות בצורה. אתה יכול לקחת תכונות של מהות באופן יחסי למצוא אותן בצורה. אבל אתה לא יכול לקחת את התכונות של המהות ולמצוא שהצורה יש לה את אותן תכונות באופן מוחלט. למה? כי אם באמת לצורה היה... באופן מוחלט, תכונות זהות למהות, אז היא כבר לא את הצורה, את המהות. אבל את זה אפשר לעשות רק מחוץ לסכר. אתה צריך לשאול את עצמך, לקחת תכונה שאתה חושב שיש אותה למהות, לדוגמה, שהמהות קיומה מחויב, ולקחת צורה, ולשאול את עצמך, אולי הצורה הזאת קיומה מחויב, אולי היא מחויבת, ואז זה נקרא להטיל ספק בסכר. ולהפך, אתה לוקח צורה שהיא לא מחויבת, אתה לוקח ואתה אומר, רגע, מי אמר, אולי גם המהות לא מחויבת, אבל יכול להיות שהיא לא מחויבת, אולי היא לא מחויבת. זה לא יכול להיות, אתה לא יכול בשכל לדמיין שהמהות של המציאות לא מחויבת, כי המהות זה כאילו מה שיהיה קיים כששום דבר, מה זה המהות של המציאות? מה שיהיה קיים כששום דבר לא יהיה קיים, זה נקרא המהות של המציאות. עכשיו, אתה יכול לדמיין שמה שיהיה קיים כששום דבר לא יהיה קיים, שזה עצמו לא יהיה קיים? לא, כי זה קיים, אין מה לעשות, גם שום דבר לא קיים, זה קיים. ואתה צריך לשאול את עצמך, מי אמר, אולי יש אפשרות שזה לא יהיה קיים? ואני רוצה יכול להיות שזה לא יהיה קיים, אבל זה קיים.
אבל אולי יש אפשרות שזה לא יהיה קיים. ואז זה מוח שגיד, אבל אין אפשרות. תגיד לו, רגע, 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 מי אמר שיש בכלל הבדל? מה זה קיים? מה זה לא קיים? תבין? זאת אומרת, לקחת תכונות של צורה או של מהות ולמצוא אותן באופן מוחלט. בהפך, אתה יכול רק מחוץ לשכל. בשכל זה רק אתה יכול באופן יחסי לקחת דברים של מהות ולהגיד שבאופן יחסי יש את זה גם הצורה. נגיד, הצורה מהות ממלאת את הזמן במקום, והצורה ממלאת את הזמן במקום שלה. בסדר. אבל זה עדיין יש הבדל בין צורה למהות, כי היא ממלאת את כל הזמן במקום, והיא ממלאת רק חלק מהזמן במקום. יש דברים שאף פעם לא לימדו אותך אותם. ואתה עדיין יודע שהם נכונים. מה לדוגמה? אף פעם לא היו צריכים ללמד אותך שתפוח גדול הוא יותר גדול מתפוח קטן. כאילו אמרו לך, לזה קוראים גדול, לזה קוראים קטן. אבל אף פעם לא צריכים להסביר לך שזה יותר גדול מזה, אתה רואה שזה יותר גדול מזה, כאילו זה אין פה מה ללמד. גם אף פעם לא צריכים להסביר לך שזה לא אותו דבר, אתה רואה שזה לא אותו דבר. אמרו לך, לזה קוראים תפוח, לזה קוראים ככה. אבל מישהו צריך להסביר לך שזה לא אותו דבר? אתה רואה שזה לא אותו דבר. וזה בדיוק הדבר שהוא לא בטוח נכון. אולי מה שאתה הכי בטוח ושאף לא לימדו אותך, אולי גם זה אפילו לא נכון. וזה נקרא המחויבים הראשונים, הדברים שאתה הכי בטוח בהם, להגיד מי אמר שהם נכונים, אולי הם לא נכונים. עכשיו... ואיך עושים את זה? אז קודם כל אתה לוקח את מה שלימדו אותך, אומר מי אמר שזה נכון, שתיפטר מזה, אצל את עצמך מי אמר שמה שאני אמר זה, שאני חושב שזה נכון, שזה נכון, ואז לא תדע כלום, ואז וכו' וכו'. עכשיו, נגיד דוגמה, שכל כזה, נגיד, זה נקרא מה שאנחנו מדברים. דוגמה, נגיד, צורה מסוימת, אני טוען שהיא נצחית. עכשיו, אז אני מביא היפוך, אני אומר, היא לא נצחית, כי יכולה להשתנות. ואז אני אומר, לא, היא נצחית, רק אני לא ראיתי אותה, אבל זה לא, היא תמיד נמצאת פה. אז הצורה הזאת, בלראות אותה, היא כן משתנה. לא, אבל זה לא היפוך. לא, אתה יכול להגיד, זה נגיד לחייב את הצורה. אבל זה לא היפוך, אני מסביר לך. כן, שמה. למה זה לא היפוך? כי להגיד הצורה היא נצחית, אבל אני לא רואה אותה, זה לא היפוך. אז אתה אומר, הצורה הזאת, כשאני רואה אותה, היא משתנה. אז לא המצחתי את הצורה. למה? כי אתה אומר, מהיבט מסוים, הצורה הזאת לא משתנה. לא, מכל ההיבטים שלה, גם ההיבט של כמה אני רואה אותה, היא לא צריכה להשתנות. אני צריך לראות אותה תמיד, כאילו, מההיבט... כן, כי המהות של המציאות תמיד קיימת, בכל ההיבטים. אז גם הצורה צריכה להיות תמיד קיימת בכל ההיבטים. אתה צריך, אתה, כשאני אומר לך תחפש את התכונות של הצורה במהות והתכונות של המהות בצורה, אתה לא תצליח למצוא אותם. ואז אתה בעצם תגיד לעצמך, רגע, רגע, מה האמת? יש בכלל הבדל ביניהם? אתה כאילו תגיע דרך השאלה הזאת, אתה תגיע למחויבים שהמוח שלך לא יכול להגיד, הנה, בזה אני בטוח שאין אפשרות. כאילו, דרך זה שאתה אומר, בוא ניקח את התכונות של המהות, נחפש בצורה, התכונות של הצורה במהות, זה בעצם יגרום לך לראות מה אתה בטוח חושב שלא יכול להיות. ואז כשאתה תגלה מה אתה חושב שבטוח לא יכול להיות, אז אתה תוכל לשאול את עצמך, ומי אמר שזה לא יכול להיות? ואז אתה תצא מהשכל. הבנת אותי? אוקיי, אז הבנו את זה?